פודקאסט ברצלונה, פרק 54 אחרי החגיגה מול מיורקה. לפני כן אולי שכחו, אבל היה גם את ההפסד לביאדולד במחזור אמצע השבוע. יהיה לנו פה פרק של פרדות ודאיות, פרדות אפשריות. אי אפשר גם בלי הגעות וחיזוקים שנמצאים על הפרק. אורי רייך איתכם, יחד איתי עמית לבנטל ועידו בן חמו. אהלן חברים, מה נשמע? אהלן, אנחנו עוד לא נפרדים, אנחנו עוד פה. <laughs> כן, אבל יהיו לנו, אבל יהיו לנו פה <laughs> פרדות uh, על הפרק, מה שנקרא. עידו, תכף נתעסק במקצועי, אבל בפרק הזה אי אפשר בלי הזווית של האוהד. תן לי ככה את התחושות שלך אחרי משחק הפרדות אתמול, בוסקט, ג'ורדי אלבה, הקמפנו. טוב, הייתה חגיגה גדולה בקמפנו, ככה עם כל, ה כל החולצות והפרדות, נפרדים גם מהקמפנו, גם מאלבה, גם מבוסקט. אה, אישית, בתור אוהד, היה לי קצת uh, עצוב, על בוסקץ בעיקר. אתה יודע, בוסקץ הוא בעיניי שחקן שהוא שינה את המשחק. הוא, אתה יודע, היכולות הפיזיות שלו הן לא, לא בשמיים והוא תמיד, איך uh, אומרים, על זה בא, עם המוח, עם השכל. ולא כל יום שחקן שמשנה את המשחק עוזב מועדון שהוא גדל בו שנים על גבי שנים. גם אם היה לי עצוב, אבל בוסקץ הוא... מהשלישייה המיתולוגית. כן, yeah, ולא סתם גם okay. שווי מדבר ועוד נגיע לזה במלפפונים אחר כך, על כמה חשוב, כמה הפריוריטי מספר אחת עם מישהו שיחליף את בוסקץ. אבל אמת על בוסקץ דיברנו בהרחבה גם אחרי ההחלטה שלו אה, לעזוב. החלטה שקצת הפתיעה את ברצלונה, שווי מאוד קיווה שהוא יישאר. אצל ג'ורדי אלבה המצב היה קצת אחר, דובר על זה שכדי להישאר הוא צריך לקצץ משמעותית בשכר שלו בעונה הבאה, שכר שעם הדחיות שהיו מתקופת בר היה אמור להגיע ל-36 מיליון אירו ברוטו על בערך 24 מיליון ברוטו בשנה. בסופו של דבר, ג'ורדי אלבה מוותר על חלק משמעותי מהכסף שהיה אמור להגיע לו בעונה הבאה, ומחליט לעזוב. אתה מבין את ההחלטה הזו שלו? אני מבין, כן. רגע, אני אשתיק את הטלפון. כן, זה רעיון טוב. אני, אני אגיד לך משהו, אני מבין את ההחלטה שלו. כי הוא רצה לעזוב בטוב. עכשיו, אנחנו לא קיבלנו את ההסבר ישירות, אבל קיבלנו הרבה רמיזות. קודם כל, כל הדברים של ג'ורדי אלבה, שהוא אומר, שהוא חשב על כך בכובד ראש תקופה ארוכה ובעצם זו החלטה משותפת ברור לך מהסיפה של הדברים שהפעילו עליו לחץ לטובת המועדון אמרו לו תפרוש בשיא עם תואר תקבל חלק אולי איזה רמז זה לטובתך בעתיד תחזור לפה בהנהלה או זה ייתן לך תודה אמרו לו אל תעזוב כמו פיקה תעזוב בהאי היה פה את העניין הזה וצ'אבי גם במסיבת יוני לפני המשחק רמז על זה הוא אמר זה קשה לאמן חברים ששיחקתי איתם, אנשים שחלקתי איתם חדר הלבשה, קשה להפריד, לשים את גבולות החברות והמקצוענות, הוא אומר, הוא הזכיר את פיקה ודני אלבס ואת בוסקץ ואלבא, שהוא היה איתם ואז, הוא אומר, ברור מעמד המאמן, מעל הכל, אבל בסוף כשאתה בא לדבר איתם, זה לא פשוט, ואני חושב שהוא עשה פה החלטה גם לטובת המועדון, הוא הבין כמה דברים, קודם כל הוא שחקן חופשי ועכשיו אם הוא הולך לחתום, יש לו את היתרון של להיות שחקן חופשי, לעשות יותר כסף במועדון אחר. אטלטיקו זה אופציה, כי אשתו בהיריון, והיא לא רוצה לעזוב את ספרד, אבל יכול להיות גם מחול. ואתה יודע, הוא רצה לעזוב בטוב, זה הסיפור לדעתי, זה מה שאני מבין, גם מהדברים שלו, גם מהדברים של כולם. וג'ורדי אלבה מהמגנים הגדולים שהיו למועדון הזה, כמובן, הירידה במעמדו, העובדה שהוא הפך העונה, עד העונה הוא תמיד היה בהרכב. זו העונה הראשונה של ג'ורדי אלבה שהוא כבר הפך לשחקן מחליף. אז כן, ו... אמרו לו, אם אתה רוצה לשחק ולא להיות עדן עזר של ברצלונה, עם כל ההבדלים, עדיף לך לעזוב. אז הוא השתכנע ועזב בה בהיי, וצריך לתת לו הרבה קרדיט על העונה הזו, כי ג'ורדי אלבה, הרבה שחקנים שמגנים סמלים היסטוריים, ופתאום תביא להם ילד בן 19 שמשתלט להם על העמדה. והוא עוד לא מאה אחוז מאוחר ממשופשף, לא היו לוקחים את זה טוב. והוא דווקא מאוד עזר לבלדה להתאקלם, ועל כך מגיע לו הרבה קרדיטים. נגעת פה בנקודה מעניינת לגבי צ'אבי, וזה היה אחד מסמני השאלה לפני שהוא הגיע, איך הוא התמודד. אמרו, אולי אחרי שכל הפרות הקדושות האלה יעזבו, אז יהיה נכון להביא את צ'אבי, והוא הגיע... כשיש וחלקם גם תקועים בגרון, קצת כמו uh, ג'רארד פיקה, ולדעתי הוא ניהל את זה יפה, ואמר את הלחץ אולי מההנהלה וקדימה וכולי, אני חושב שהיה לו את האומץ לבוא ולהגיד לג'ורדי אלבה, תשמע, כמו שהוא אמר לפיקה שלא הקשיב בקיץ, וחיכה עד נובמבר כדי להבין שהוא לא רואה דקות, הוא בא ואמר לו, תשמע, אני נותן לבלדה לרוץ קדימה, יש לנו גם את מרקוס אלונסו, הוא מרוויח הרבה פחות ממך, הוא יכול לשחק גם כבלם, אתה לא תראה דקות, וכמו שאמרת, זה התכנס לזה שג'ורדי אלבה, כמה שהוא כל העונה אמר, וגם בר ברעיון האחרון, הוא אמר, כשאמרתי שאני רוצה להישאר, זו הייתה האמת שלי, באמת רציתי להישאר פה, אבל הוא ראה ש שהוא לא הולך לקבל אפילו פירורים כנראה פה ושם, ברסה... לא ל שלו. תראה, בחודשים האחרונים, ברסה האריכה חוזים, למרקוס ל... אלונסו, סרג'י רוברטו, בלדי, כל אלה שיכולים לשחק על התפקיד הזה וזה היה מסר מאוד ברור ואני חושב, שים לב מה קרה, קודם כל צ'אבי אמר לא נחתים מגן שמאלי בקיץ זאת אומרת נהיה עם בלדי ומרקוס אלונסו ויום אחרי שהוא אומר את זה מה קורה, בלדי נפצע, אומנם משחק שגומר את העונה בקמפנון אבל נפצע לשישה שבעה שבועות מראש מרקוס אלונסו זה לא גיבוי שאף אחד משוכנע ש... שהוא... אתה, אתה נשמע לי גם דיברנו על זה קצת אתמול, אתה קצת מוטרד בגזרה. כן, אני מאוד מוטרד. קודם כל אני מזכיר את התרומה של ג'ורדי אלבאונה. מול ג'ירונה הוא עלה בהפסקה בשביל שער ניצחון. מול אוססונה לא מזמן הוא כבש שער בדרך לאליפות. 99 בישולים, סך <אז> הכל. כן, אבל גם העונה הזאת, שברסה <אז> הייתה תקועה ולא היה לה התקפה מצד שמאל, הפתרון היה אלבא. לא היה לא פאטי, לא פראן, לא, לא אף שחקן. הוא היחיד שעשה איזו הת הוא שחקן עד היום עם יכולות התקפיות בעיניי, שאין לאף אחד בברסה מצד שמאל, ומוסר עבודה והכל, ואם הוא עובר לאתלטיקו, אז זה גם להזמין צרות כמו עם לואיס סוארז בזמנו. אני רוצה להוסיף על ג'ורדי, שאין לי ספק שלחצו עליו לעזוב. כי אם תסתכלו על רעיונות שלו מלפני שבעה חודשים או משהו כזה, אתם תראו, לא, אני רוצה לסיים את החוזה שלי בברצלונה, לא, אני רוצה לסיים בברצלונה. אחרי כמה חודשים זה הפך מי רוצה לסיים את החוזה ל-אני אשאר פה גם אם אני אוכל ככה לתרום לשחקנים הצעירים. נכון, הוא דיבר על זה, על החושב הזה שזה לבנטל אמר כמחמאה, וזה נכון, אבל הייתה תחושה שבאמת לשם הוא מכוון. לשם הוא מכוון, ואז פתאום הוא בוחר לעזוב. וגם מאוד חשוב uh, לציין שהוא גם עוזב באמת בתחושה שהוא עוזר למועדון, כי המועדון צריך את העזרה, יש לו משכורת מנופחת כמו ש... הוא גם, תשמע, הוא גם הזכיר שהוא דיבר עם הנשיא עם לפורטה ועם המאמן צ'אבי, והם אמרו לו תקבל את ההחלטה לבד, אבל מה זה תקבל לבד? אמרו לו אתה רוצה כמו פיקה או כמו בוסקץ, כי ראינו בעונה הזאת ההבדל. Uh, כמה קל להפוך לסייר לעזאזל okay. עם כל, ה, אתה יודע, מכונת התקשורת הזאת שקל לייצר קמפיין ולהרעיל נגד שחקן או נגד uh, דמות אחרת במועדון, ראינו את זה הרבה. לצע. אתה, אתה עדו, מתחבר למה שאומר לבנטה לגבי החשש שצריך להגיד, בלדן נפצע, זה היה נראה מאוד מאוד גרוע ברגע הראשון, ברצלונה חורגת ממנהגה, ועוד תוך כדי המשחק מוציאה הודעה רשמית גם על הסוג של הפציעה, וגם על זה שהוא אמור להיעדר שישה עד שבעה שבועות, שבוע, אחרי שהיו כמה כתבים שדיברו על חודשיים וחצי ומעלה, ברצלונה בדרך כלל אומרת, החזרה שלו תהיה בהתאם להתקדמות שלו בשיקום, הפעם כאילו רצו להרגיע את השטח, אתה רגוע מזה? כי אני, אני אמרתי פה בכל הפודקאסטים, כשהיה סימן שאלה סביב ג'ורדי אלבה, שהוא צריך לקצץ, משמעותית, ולהישאר. כי בלדה הוא מצוין, אבל אני לא יודע אם אפשר לבנות עליו לכל העונה. ומרקו סלונסו כגיבוי, אני חשבתי שלג'ורדי אלבה יש עוד מה לתרום, גם אם זה הרכב מדי פעם, גם אם זה מחליף מדי פעם. Mm -hmm. אתה רגוע לגבי העמדה של המגן השמאלי כשג'ורדי אלבה הולך, אפילו אם נשים את הפציעה של בלדה לרגע בצד? לא. לא, כי בלדאו פרץ השנה, וזו הייתה עונת הפריצה שלו. ואנחנו יודעים, יודעים כמה אלמנטים יש בכדורגל שמשפיעים לך על המשך הקריירה, ואף אחד לא יודע לאן זה יכול ללכת. יכול להיות שהוא יגדל להיות מגן שמאלי, אתה יודע, מהגדולים של ברסה, ויכול להיות שהוא ידעך, כמו חברו לקבוצה אנסופטי. אנחנו לא יודעים איזה פציעות יכולות להגיע. ולדעתי אישית... מרקוס סלונצו לא מספיק טוב בשביל להיות מחליף בברצלונה. ראינו את זה העונה. כן, אנחנו גם ראינו את זה הוא, במשחקים שהוא שיחק. זה לא ההגנה שהביאה לברסה את האליפות, זה, זה לא אותו דבר. קודם כל הוא שיחק גם בלם רוב הפעמים, וכשהוא כן. שחק מגן הרבה פעמים תשעה וחרתי מחצית החליף אותו, כי הוא לא היה מספיק טוב, לא נתן לו התקפה. הוא, הוא, הוא שחקן שכשהוא משחק כל הזמן יתקפו אותו, כי הוא לא ילד, הוא די מבוגר, וזה מאוד בעייתי עכשיו. אני רוצה להעלות איזה אפשרות פה. כן. אתם יודעים, ל... אתה מציע לברסה מגן שמאלי. היה יום קשה אתמול מאוד לברצלונה, כי כידוע לכם, אספניון ירדו ליגה. כן, עוד נדבר על זה. לא קל בכלל. למה לא להביא מגן שמאלי מאספניון, על בריין או זאת אומרת, אני חושב, ואולי היחיד, יש להם שני מגנים, גם אדריה, אדריה מימין ומשמאל. מזכיר לי? התבלבלתי רגע. אדריאן? אדריה פדרוסה. אה, פדרוסה. פדרוסה לדעתי משחק מימין. מימין, נכון. אבל אה, בריאנו אוליבן, זה שחקן שהוא לדעתי מאוד מתאים לברצלונה, אה, ואני ר... אומר את השם שלו כמו שריאל מביאה את פרנק ארסיה, שיהיה איזה בקאפ מתוך הליגה. Mm. שחקן שיהיה גיבוי, אבל גם יכול... כן, אתה יודע, יש לנו... דמנו קצת זה... את פינת המלפפונים, אבל, אבל צריך נגיע, גם לקחת, צריך לקחת גם את, את הכל בתוך הקונטקסט של המצב הכלכלי, ששוב, ברצלונה כן שואפת, וזו אחת המטרות, אחת המסקנות שלה מהעונה, לבנות לעונה הבאה סגל שהוא יותר עמוק. אתה יודע מה יה... זה מזכיר לי? את אנדרו רוברטסון, הסקוטי, המגן של ליברפול, שמבוקש היום, אפילו ריאל מדריד, דיברו עליו, שחקן אדיר, והוא הגיע מקבוצה הלסית, ירדו ליגה. הרבה פעמים אתה צריך, אתה יודע, ב, יש את היהלומים בקבוצות שיורדות, ראינו את זה גם עונה שעברה בלבנטה. Uh, אתה יודע, מה שהיה יפץ ג'ורדי אלביידו, הוא אמר, ידעתי שאנשים אוהבים אותי, אבל לא עד כדי כך. הוא פתאום הרגיש שזה, כי תמיד, אתה יודע, הוא לא היה כוכב אף פעם. גם שהוא שחקן פנומנלי, כן. אף פעם זה לא היה עליו. Uh, וגם הוא לא אגומניאק, אתה יודע, הוא לא דני אלוויז שעושה הצגות ורוצה את ה... הוא כאילו היה לו טוב במעמד שלו, ופתאום הוא הרגיש את האהבה, ראית את הדמעות, זה היה מאוד מרגש. כן, זה היה טקס מאוד יפה. היו מאוד לו יופן, גם כן? רעיונות לפני שנה, שנתיים, שהוא כן דיבר על זה שמבקרים אותו הרבה בתקשורת, וזה, וזה הפריע לו. כן. ראו שזה הפריע לו, הוא דיבר על זה, ואז פתאום, כשהוא בא ועומדים ומוחאים לו כפיים, ואומרים לו, לו כמה אוהבים אותו, אז אני, אני מניח שזה משם מגיע. כן. ואתה יודע, צריך רק להזכיר, החלטות העונה של צ'אבי, <laughs> צריך להעריך את האליפות הזאת, זה נכון שברסה צריכה עוד להוכיח באירופה דברים, ויש עוד דברים לשפר, והכל פרויקט בבנייה, אבל לא, אני בטוח שלא מעט מההחלטות של צ'אבי העונה, ואנחנו נלמד על זה בשנה, שנתיים הבאות יותר, נבעו... לא משיקולים מקצועיים אלא כלכליים. נכון. ואח... מערכתיים נקרא לזה. מערכתיים. והחלטה נכון. נכון. עם אלבה, אני מזכיר לכם שג'ורדי אלבה פתח את העונה הזאת, הוא היה המגן הבכיר, היו עליו כתבות. רגע, ג'ורדי אלבה עונה שעברה, אנשים שוכחים את זה. עונה שעברה, עונה ראשונה בלי מסי, שכל פעם אמרו, כן, הוא מבשל, הבנה עיוורת עם מסי, בלי מסי, הוא היה מלך הבישולים של ברצונונה, נכון. והיה לו הכי הרבה בישולים בעונה בקריירה. למגן, ולשחקן הגנה כן. גם. וג'ורדי ואיזה רמה הוא שומר וכאלה, ואז תוך כדי השינוי הזה, לדעתי זה נבע עם בלדה במקומו, גם בשביל הפעילת הלחץ, נכון. וזה לא ההחלטה היחידה בתחום הזה. אז זה עוד קרדיט לעונה הזו של ברסה לצ'אבי. יפה. Uh, טוב, פרידה האחרונה שהייתה אתמול uh, בקאמפנו עם 100 קאמפנו עצמו, אמנם רק לשנה וחצי על הנייר, אבל בברצלונה עשו מזה, כמו שהם יודעים, פסטיבל גדול, חולצות מיוחדות, עם קירור, חתיכות מהדשא ומהכיסאות לאוהדים כדי להכניס עוד uh, קצת כסף לקופה. טקס גדול בסיום, ככה עם uh, מיטב הרגעים. עידו, uh, אני חושב שפקדת לא מעט את הקאמפנו, מה ככה הרגע הכי גדול מבחינתך מהאיצטדיון הזה? Uh, בפעם הראשונה שהייתי בקאמפנו, אני ראיתי גול של מוניר אלחדדי, עם אנדרי גומש בהרכב. במדי ברצלונה צריך להגיד, זה לא שהוא התארח. במדי ברצלונה... ואנדרי גומש, חוויה, הוא ה-2018, אתה יודע, ה-19. חוויה, לא משהו. <laughs> לא משהו. <laughs> אבל השנה, השנה הלכתי לקלאסיקו, 2-1, שער של קסיה בדקה האחרונה, ועוד לפני, כמה דקות לפני השער, יש את השער של אסנסיו, שנפסר, ואז נכון. שם הייתה אווירה מדהימה, ואנשים היו במתח. וואו. ובגול בכלל, התחלנו לרקוד, לשיר. אין ספק שזו החוויה הכי גדולה שלי מהקמפנור. תשמע, המון, אחד האצטדיונים הכי איכונים בעולם, במה לכל כך הרבה משחקים היסטוריים, החמש-אפס, Uh, עכשיו, תודה, אנחנו, אני מדבר כן, כאילו... כן, ברצלון, צריך להגיד, אמרתי, במסגרת הפסטיבל, גם עשו הצבעות של מה השער הכי גדול שהובקה, ומה הרגע המשחק, הכי גדול. משחק, הרגע. המוזאיקה הכי uh, יפה שהייתה, והכי משמעותית שהייתה ב... כן, אז הייתה היסטוריה, מה... כולל הגלקטיקוס שבאו וקיבלו בראש, ורונלדיניו שם, עם כל ה... שהיה בא לעשות חימום, והקלה בחמש דקות קודם, לראות אותו מתחמם, ומסי, וכמובן, עוד אתה יכול לחזור לימי קובלה, ושנות ה... 60-70. כן, uh, אפשר, אתה יודע, להיות ציניים ולהגיד, טוב, הם אמורים לפחות לפי הלו"ז והחברה הטורקית, בנובמבר 24 לחזור. זה לא סוף השיפוץ, אבל לחזור ממש בעוד שנה וחצי, <laughs> אבל זה עדיין, זה כבר לא יהיה הקמפנו כמו שאנחנו מכירים אותו. כן, הוא יעבור שינוי רעה אחרת. <laughs> זה פרויקט <laughs> שגם כל האזור מסביב לאיצטדיון אמור להשתנות, בספיי ברסה, את כל הפרויקט עצום, שזה, אתה יודע, תוכנית שקיימת הרבה שנים, זה גם בתגובה למה שריאל מדריד עשתה בברנבאו. וברסה מבינה שהיא צריכה להתקדם. ואתגר גדול, תשמע, לשחק מחוץ לקמפיון העונה הבאה במונג'וויק, דיברתי עם עידו פה, כשזה, אתה יודע, אנחנו מכירים, היינו שם, קם האיצדון הזה מחוץ לעיר, האוהדים רחוקים, רחוקים המגרש. המגרש, אתה יודע, יש שם כן. את המסלול ריצה, אז נכון שהוא יעבור כמה התאמות, וברסה לא תשחק בתחילת העונה הבאה. היא תשחק משחקי חוץ. משחקי חוץ רצופים עד שהיא תתארח שם. Uh, וזה אתגר uh, לא פשוט, בית חדש, uh, uh, אבל, חמ... אבל לפחות תהיה הקבוצה היחידה בעיר בעונה הבאה. כן, זה נכון, <laughs> וגם איך אמר לי מישהו, תמיד האיצטדיון יהיה מפוצץ. כן. <laughs> אין לך, לך לפחות על הנייר אם דברים לא משתמשים, אז 55 אלף צופים משהו כזה. לא, תמיד, פה 49 אלף יהיו <laughs> עונה הבאה אחרי כל ההגבלות, פחות מ-50 אפילו, <laughs> ותחשוב <laughs> אם מסי <laughs> חוזר... איזה ביקוש מטורף לכרטיסים, כן. כמה הספסרים יחגגו. כן, טוב, אנחנו לא בעדם, אבל לשם זה הולך. טוב, אמנם המשחק אתמול, בואו נדבר עליו גם קצת, לא רק על הטקסים, הוא היה לפרוטוקול ועדיין היה חשוב בעיניי עבור ברצלונה, תדמיתית וגם מבחינת האוהדים, לתת שואו להיפרד מכל מי שנפרדו בסטייל. ברסה עשתה את זה עם 3-0, צמד של פאטי. אפרופו פרדות, עידו, האם זה לדעתך היה המשחק האחרון של פאטי בקאמפ נו, והאם בכלל... יש, אתה יודע, טעם להסתכל על יכולת במשחק כזה ולהסיק מסקנות לפיו, או שזה כבר לא משנה? קודם כל זה לא משנה, כי רוב העונה הוא לא כל כך היה איתנו. לדעתי לפחות, אתה יודע, הוא התקשה לחזור מהפציעה, והתקשה להראות מי הוא היה עוד לפני הפציעה. והיה לו איתנו רוב העונה. האם זה המשחק האחרון שלו בקמפנו לדעתך? אה, צריך להגיד שאבא של פאטי... בורי. בורי פאטי ומנדש לוחצים עליו לעזוב את ברסה. הוא לא רוצה, כי הוא אוהב את ברסה, הוא גדל... זה הבית שלו, עם החברים שלו, עם גבי ועם עם פדרי. אבל הוא, הוא לא רוצה לעזוב, אבל לוחצים עליו מאוד מאוד לעזוב. מנדש חושב שהוא ידחוף אותו לוולפס בשלוש... עם 30 מיליון ו... ונבש. ונבש, זה לא יקרה, אבל הוא לא רוצה. אבל אין לי ספק שכל הקיץ הולכים לנסות לדחוף אותו, גם כי ברסה צריכה כן, כסף. אתה רואה את זה כסאגה שהולכת ומתמשכת? כאילו, אל תוך כן. הקיץ עמוק ו... ברסה צריכה כסף, בלי, בלי קשר גם למסי. היא צריכה כסף, היא צריכה הכנסות, היא צריכה להראות לטבע הכנסות. והיא חייבת למכור, ובשביל למכור יש לה שחקנים ש... אין מחזרות למרקוס סלונסו, סליחה, אבל... יש מחזרות עדיין לפאטי ולפרן ול... וזה, אבל... הולכים לנסות לדחוף אותו החוצה, כמו שגם היו מנסים, הולכים לנסות לדחוף גם את רפיני החוצה, הם צריכים כסף. ומלבד מקצועית, שאני חושב שהוא, לצערי הרב, הוא כבר לא חוזר מהפציעה, אני חושב שזה היה המשחק האחרון שלו, כן. גם יש, אני, אתמול, אתה... היה... אתמול, כאילו, זה, זה קצת אירוני כזה, אתה יודע, יוצא שנפרדים מהקמפנו משחק כזה גדול, וחגיגה, ושואו, והכול, ומי שכאילו מסיים עם צמד, זה מי שמספר ש... עשר, איש המשחק, זה זה שמנסים, כמו שאומר עידו, ירצו לדחוק אותו, זאת אומרת ההחלטה כנראה, מכל מה שאנחנו מבינים, היא שלא לא רוצים אותו. אני שותף. רוצים למכור אותו. כן, אני, אני גם הרגשתי את האירוניה הזאת. צריך להגיד, פאטי, יש לו מעט אוהדי ברצלונה, שזוכרים לו חסד נעורים, וכשאני אומר חסד נעורים זה מצחיק, כן. כי הוא עדיין נהלד, כן. אבל שרואים את הפוטנציאל, שעדיין רוצים להאמין בו, שיש להם איזה חיבה אליו, שרוצים שהוא יישאר, שעוד מאמינים, זה, אתה אני לא יודע להגדיר את זה, אבל התחושה שלי זה בערך 65% אוהדי ברסה אומרים, טוב שילך, אולי ילך עם אופציה לחזור, ויש איזה שליש לפחות שרוצים שיישאר, כי הוא, אתה יודע, הטאלנט המקומי וכל הצעירים שהזכיר פה עידו. כן, אבל באמת צריך בוא, להגיד... ש... בוא נזכיר, הוא לא כבש 13 משחקים רצוף עד אתמול. משחק פרידה בקמפנון, שהדגש עליו זה הוותיקים, ובכלל הצעירים הם הכוכבים, יש שם משחק פאטי עם צמד וגבי. הוא השחקן האחרון שכובש במשחק רשמי בקמפנול לפני השיפוץ. דווקא גבי שכמעט ולא כובש, כן, שער שני בליגה. אז, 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 אז אתה יודע, פאטי, אני חושב, לטובתו ללכת. תראה, אחד הדברים של העונה הזאת של ברסה, שהיא לוקחת, זה שאפשר להיות מושל מברסה ולהשתפר. ראינו את ניקו בוולנסיה, נפצע, עולה, יורד, אבל עבדה. עבדה עבד בעיניי, שחקן מאוד חשוב העונה. כי הוא הוכיח ללא מעט שחקנים בברסה, שזה לא סוף העולם. היה את התפיסה הזאת שאתה בברסה, וברגע שאתה עוזב, כל הליגה הרי מלאה בשחקני עבר של ברסה, אבל ברגע שאתה עוזב, אתה הופך לבויאן כזה. אגב, בויאן קרקיץ' מועמד לחזור למועדון, ראית להיות אחראי על ה... לדאוג לתנאים של השחקנים? אני אמרתי שהוא יהיה אחר אחראי... אחרי... הקישור בין ה... למסיע לקבוצה הראשונה... כן, אני אמרתי, צריך לתת לו להיות אחראי על הפלופים במועדון, <laughs> אבל הכישרונות <laughs> שלא יצא מהם כלום לא, אבל ברצינות... Uh, אני חושב שפאטי יימכר. השאלה פה, אתה יודע, כמו שריאל עכשיו עם טאקה קובו, יש הרבה אוהדים, אתמול היה לנו פה פודקאסט ריאל, והיה פה אחד אוהדי ריאל, סאסי, שהיה מאוד רוצה טאקה קובו, ואתה יודע, ריאל מכרה אותו בלי שיש לה אופציית סירוב למכירה עתידית, אבל אין לה אופציה לקנות אותו, בניגוד לעסקאות הרבות של ריאל שיש לה אופציה לקנות. אז פה אותו דבר, אני חושב שפאטי, אתה כן רוצה להשאיר לך אופציה. אולי אל תמכור אותו ב-60, תמכור אותו ב-25, תשאיר לך את האופציה לקנות אותו חזרה. יש פה את האלמנט של סיכון, מה שלא יוחלט, אם הוא, אתה יודע, הערך שלו יכול לפחות ברגע שאתה משאיל אותו והוא לא טוב, ואז אתה נתקע איתו, ובסוף הוא זה בחינם, זה גם קורה הרבה. צריך להגיד ששוב, כל הקונטקסט של הדבר הזה הוא הקונטקסט הכלכלי, כי ברור לכולם שפאטי... לא נראה טוב כמו שהוא היה לפני הפציעות, וזאת לא פציעה אחת. זה כמה פציעות, ואתה רואה שהוא עדיין מחפש את השער, אבל למשל הוא מקבל כדור בכנף שמאל, ששם בנו עליו, זו העמדה ש... שבנו עליו, ואין והוא... לו אפילו את, ה... את הביטחון לעשות את האחד על אחד. הוא לנסות. איבד את הצד הראשון, הוא איבד את העליונות הפיזית, שהוא עלה, הוא היה כזה זריז קטן, נכון. שאי אפשר היה להתמודד. אחד. משהו קצת, הוא איבד את החמישה אחוז כזה במהירות, שאני לא בטוח שזה יחזור לו, וגם אם זה יחזור... להחזיר את הביטחון, להגיע לרמות שהוא ציפה, זה לא יהיה קל, אני חושב ש... אבל שוב, אם לא היה את העניין הכלכלי, אני משערר שהיו משאירים אותו, ויכול להיות שהיו מביאים איזה קרסקו למשל. אבל לה... יש פה את הצד שלו. ברגע שאתה בדיוק. לוקח את ג'ורג'ה מנדש, mm. ולפני זה היה דה לפניה, נדמה לי ייצג אותו, או שאני מבלבל עם מישהו אחר, אבל ברגע שהוא לוקח את ג'ורג'ה ור... מנדש, זה אומר שאתה רציני. ואבא שלו מאוד מעורב. ואתה יודע... שוב, זו התנהלות של השחקן, ברסה לא רוצה את כל הרעשים האלה, אם אתה משחק תהיה מחויב, אל תעשה, אני מזכיר לכם, היה תקריאות שצ'אבי החליף אותו, הוא לא אהב את זה, בכלל, הוא שחקן שיש לו את הנתון הזה, שהוא שיחק, שותף באחר במשחקים בברסה עונה, מצד שני, בדקות הוא רק מקום 15. כן, וכמעט לא משלים 90 דקות. הוא תמיד מוחלף, ואומרים האנשים של פאטי, תראו את ויניסיוס, שגם, זידן כהנא מחליף אותו עד שבא מאמן, נתן לו ביטחון והפך אותו לכוכר הייתי oh, מסכים okay. עם זה okay. אלמלא הפציעות של פאטי. זאת אומרת, אם פאטי לא היה נפצע, אז אני חושב שכל מאמן שהיה, גם לפני צ'אבי, היה נותן לו כמו ויניסיוס לרוץ שם בכנף שמאל. אבל דיברנו על זה גם, וזה מתחבר לשם הבא שתכף נדבר עליו, שצ'אבי מה שעניין אותו זה גם המערכתיות, מה שדיברת, אבל מצד שני, ההצלחה לפני כל שחקן. זאת אומרת, ברגע שהוא מבחינתו ניסה לתת בהתחלה לפאטי לשחק ב-4-3-3, לשחק בצד שמאל, וזה לא הלך והוא גילה מה שנקרא את מערך ארבעת הקשרים עם גבי שם בצד שמאל וזה עבד וזה הביא נקודות וזה הביא, וזה הביא ניצחונות אז זה מה שעניין אותו, על לבנות את פאטי עכשיו קדימה ולתת לו איזה רצף כמו שאולי במשפחת פאטי אומרים חמישה עשרה משחקים בהרכב ברצף ושיוריד את החלודה ושייכנס לעניינים, כנראה שצ'אבי לא שם את זה בפריוריטי, אלא קודם כל את התארים ואת ההישגים ואת ההצלחה המקצועית. בפאטי, אין מה לעשות, לפעמים אתה צריך uh, לקחת, מה שנקרא, גם אם לא נותנים לך יותר מדי. ובצער אני אומר, כי התלהבנו פה כולנו, מי שאוהב את ברצלונה וגם מי שלא אוהב את ברצלונה, מפאטי בן ה-16, ולא רק בגלל שאתה בן 16. גם, נכון, אז... נכון, נכון. וזה... כן. זה הטעות, דיר... נכון? אתה מסכים איתי שאולי צריך לקחת את העשר בדיעות. לא, כן. ועוד כן. אבל, אחרי מסי. אגב, אגב זה משהו אבל שגם בברצלונה הכווינו אותו. קצת כמו שנתנו למריאנו, אז אם אני לא טועה, את השבע אחרי קריסטיאנו כן, ואחרי זה עדן כן, עזב. כי המועדונים רוצים להגיד, הנה, הלך הכוכב הגדול, אבל אנחנו כבר ביום שאחרי, אנחנו כבר מסתכלים קדימה. כן, במקרה של פאטי העשר הזה היה לו קצת, כן. קצת כבד על הגב. אפרופו גב, גבי. אפשר רק אה, מילה לאצופתי. כן. חשוב מאוד מאוד לציין שמטאו אלימן הוא מעריץ לא רע של יניק קרסקור. נכון. ובאז כשהוא מכר את ממפיס, אם אפשר לקרוא לזה מכירה, מכר את ממפיס לאטלטיקו, אז uh, הוא הוסיף איזשהו סעיף קטן, שאתלטיקו מבטיחה למכור את קרסקור בקיץ, אם ברסה תרצה, בתשעה מיליון יורו, משהו כזה. יש ויכוח אם זה תשע, שתים עשרה, אבל סכום סמלי. ועכשיו גם בתקשורת במדריד אומרים שהאתלטיקו לוחצת קצת ועושה שרירים ורוצה פתאום 15. לא, הוא גם צריך להגיד, הוא בחצי השני של העונה וגם על זה היה דיווח שהוא... רצה להיפרד שכ... כבר. שזה שכנע מאוד את ברצלונה, החצי השני של העונה לגבי קרסקו, כי החצי השני ש... של העונה שלו, כמו של כל אתלטיקו, הוא מדהים. כן. ואז יבואו כן. עוד קבוצות ופתאום ירצו להעלות אולי את המחיר. אבל רק מראש... אלמן חושב על uh, מחליפים, זה לא, על מישהו... זה לא ביום אחד. נכון, נכון. והוא, על... אני בטוח שהוא יד... יודע מה בורי פאטי רוצה, וגם דיברו על זה בתקשורת בברצלונה, שבורי פאטי הוא מגיע ממקום, הוא לא מכיר את המקומות האלה, הוא לא מכיר את זה שהבן שלו עכשיו הוא אמור להיות הסופרסטאר הגדול, גם עמית אמר שהביאו לו את uh, מספר 10, הוא לא מכיר את זה כי הם באים ממשפחה שהיא יחסית ענייה ומשכונות עניות. אומרים שהוא נלחץ אז בריאיון שהוא דיבר על פאטי. בקיצור, יש לו סוכן שהוא אחד הסוכנים, אם לא הכי חזק בשוק ההעברות ובעולם, ואבא מאוד מאוד לחוץ, ויש לו את הרצון שלו, שזה להישאר בברצלונה, אבל... כן, זה לא... ואתה יודע, וגם אם אתה מוכר אותו, אתה יכול, בעצם יותר מקדמת למין ימל, שיכול לקבל צ'אנסים פתאום, אם... אתה יודע. ואז אתה אומר, אולי ממנו יצא, אבל אם פאטי נשאר שם, זה יכול לתקוע יותר את ימין ימל, שוב, אנחנו מתעסקים פה קצת יותר מדי תיאוריות וככה השערות, אבל צריך לזכור גם את זה. אז בניגוד לפאטי, לפחות מי שגם קיבל את ה... כן. שכחנו להגיד בסיכום של המשחק. עוד לא סיימנו את הסיכום, אנחנו עוד תוך כדי הסיכום. ואחד, אגב, אמרת, אנסו פאטי נבחר לאיש המשחק. בפנטזי, מי שקיבל הכי הרבה נקודות במשחק אתמול, זה גבי. שבלט גם עם שער, גם עם uh, בישול, הושמעו פה בפודקאסטים לא מעט דעות לכאן ולכאן על גבי, על האיכות שלו, על הרול שלו, על כמה הוא יכול להיות משמעותי, על כמה התפקיד שלו יכול להיות משמעותי בברצלונה. אתמול, צריך להגיד, אחרי הרבה מאוד זמן, שוב ראינו את גבי, נכון שזה נגד מיורקה שבא רק לעשות הגנה ומדקה 14 הייתה בעשרה שחקנים, אבל ראינו את גבי... בעמדה שלו, מה שנקרא, הוא עושה את המקצוע שלו. נכון שהמציאו לו את הכנף המזויף, וזה עבד טוב לברצלונה, גם עם הלחץ שהוא עושה וגם עם השליטה בכדור וכולי, אבל אני העליתי לטיקטוק לפני איזה חודשיים, אחרי שאוריקי מצא לי איזה קטע, ששידרנו פה בפרומיסס את גבי בין ה-12, זה לא היה לפני כל כך הרבה זמן, לפני שש שנים, ואתמול שוב ראיתי ניצוצות של גבי בין ה-12, כי <laughs> גבי, וחשבתי על זה עוד, עוד לפני המשחק אתמול, גבי באסנס שלו, בבסיס שלו, כילד, אפרופו מספר 10, הוא שיחק עם המספר 10 בגיל 12. מי שעוקב אחרי הטורניר פרומיסס הזה, יודע שהמספר 10 בברצלונה הוא תמיד הכי טכני, הכי פנטזיסט, המוסר הכי טוב, הגולר הכי טוב, וגבי היה כזה בגיל 12. וגם בגילאים יותר מתקדמים, הוא כן היה שחקן של מספרים. אני לא יודע באיזה שלב קרה לו איזשהו שיפט. בסגנון שלו, והוא פתאום נתפס העונה כהלוחם והמתקל והמתאבד על הכדור והסמל וכולי, אבל יש לו באסנס את גם את היכולות הטכניות האלה, אולי לא ברמה של פדרי, אבל מעניין אותי לשמוע ממך עידו, גם בתור אוהד, שוב, עם החיבור לשחקן מהבית, אבל גם ברמה המקצועית, איפה אתה רואה את גבי גם אחרי המשחק אתמול, ובכלל קדימה לעונה הבאה, לעתיד, עד כמה הוא באמת יכול להיות משמעותי, כי התחושה שלי שהדעות הן... אין... הן קצת חלוקות לגביו. אני חושב שהדעות שה... החלוקות מגיעות ממקום אחד, וזה הרצון הזה של אוהדי ברסה כל הזמן לחזור לימים של צ'אבי ואיניאסטה, צ'אבי ואיניאסטה, צ'אבי ואיניאסטה, צ'אבי ו... כל הזמן מדברים על, ה... על הצמד. ואז בא פדרי, שבעיניי הוא כמה רמות מעל גבי, מבחינת האיכויות ומבחינת הקלאסה, איך שהוא משחק על המגרש, וזה פוגע בגבי, כי גבי הוא, הוא שחקן... הוא צחקן מדהים בעיניי, הוא לוחץ, והוא אוהב את הסמל, וכל שער שהוא כובש הוא מנשק את הסמל, ו וזה הבית שלו, והוא תמיד יישאר בברצלונה נראה לי, אבל... אבל לא בייחויות... דיברת כדורגל בדברים שאמרת עכשיו. באיכויות שלו, הוא, הוא לא ברמה של פדרי. הוא גם לא בסגנון הקלאסי של ברסה. שזה הוא... זה לא הסגנון ה ה ה ה הקלאסי הזה של לה להחזיק את הכדור ולהניע אותו לימין ולשמאל, הוא... ועם העונה הזאת הוא התפתח לאיזשהו מקום אחר, המקום הזה של השחקן האגרסיבי שרץ ומתקל וזורק את הראש שלו לכדור, וזה השם שנוצר לו. פחות, ה... פחות השחקן הזה שמקדם את הכדור קדימה לשליש האחרון ו... ובועט מרחוק. אבל מאוד יכול להיות שאני חושב ששוב, כמה שזה עזר לברצלונה, מערך ארבעת הקשרים, וזו אופציה שאנחנו נראה אותה רצה גם בשנה הבאה, זה קצת שם את גבי במקום שהוא לא בדיוק המקום שלו, כי אתמול, שוב, זה נגד מיורקה ואנחנו יודעים הכל, אבל פתאום ראינו אותו קרוב לרחבה. ראינו את בוסקץ ודי יונג, הם אלה שעושים יותר עבודת הגנה, והוא משוחרר יותר להיות קרוב לרחבה, לשתף פעולה העניין... עם לוונדובסקי וכולי. תראה, הבעיה, מה הבעיה עם, עם גבי? מעבר לעניין, קודם כל הגולדנבויל, מי ששכח, אז יש פה שני עניינים, עניין אחד ש, שנגעת את המוידו, העניין הסגנוני, אתה יודע, ברסה ההיא של, של גוארדיולה הייתה לוחצת בלי עבירות. גבי הוא קשוח, עם גרזן, עם סכין בין השיניים, הוא עושה עבירות. כל הזמן עושים על העבירות, הוא עושה עבירות, זה עוצר את השטף, זה קצת אה, מ לא מזוהה עם בר ההיסטוריות. אבל דבר נוסף שיפתור את הבעיה הזאת, זה אם הוא ייתן יותר מספרים. ואחד הדברים שגבי עושה זה כל תנועה בלי כדור לעומק. נכון. כקשר 50-50 שרץ 13 קילומטר במשחק, ואם מסי חוזר, גבי יהיה מאוד חשוב לדעתי, כי גבי ופדרים רצים המון, נכון. והם עוזרים לפצות על זה שמסי לא רץ. אז זה צריך את השטח הזה בלחץ, בעבודה בלי כדור, את העבודה האפורה שהיא חשובה, ומי כמו בוסקץ הדגים לנו את זה, יהיה לו חשוב, אבל עם כל התנועות שהוא עושה לרחבה והאזור שהוא נמצא שם, הוא צריך לתת יותר מספרים, והגול אתמול, הגול האחרון בהיסטוריה של הספוטיפיי קמפנו, כמו שצריך להגיד. גרסתו הנוכחית. כן, בגרסה הזאת. זה ו... מה שאמרתי, זה גבי, זה גבי בין ה-12, כנראה ו... שגם בשנים אחרי זה הוא היה ככה. הוא יהיה חייב להוסיף למשחק שלו uh, קצת יותר מספרים. ואנחנו רואים את זה פה ושם, נגיד ריאל בסופר קופה, שהוא שם היה דומיננטי התקפית, כמה הופעות בודדות, אבל צריך להיות יותר עקבי. ותראה את פדרי, העונה הזאת התקפית, העונה בייפר הכי טובה של פדרי, הכי הרבה yes? שערים שהוא קבע, שהוא ניצח feat. לא מעט משחקים בשערים שלו ומסירות מפתח שלו, ופדרי, כמו שהוא עשה את הקפיצה הזאת התקפית, אז גם גבי צריך לעשות אותה למרות שהוא פחות מוכשר עם הכדור. וזה מחבר אותי לשם שאני רוצה לגעת בו על אתמול, גם לגבי פאטי וגם לגבי אה, גבי וגם לגבי פדרי אפילו שהזכרת, אה, כי גבי ו... ופאטי אתמול נהנו מאוד מלבנדובסקי, שבישל לפאטי את השער השני, הוא נתן את ההוקי אסיסט לגבי שבישל לפאטי בשער הראשון. חפש לה <laughs> כן, סיים את המשחק עם ארבע מסירות מפתח, וכל הזמן דיברנו פה, גם כשלבנדובסקי הגיע, גם במהלך העונה, על הצורך הזה שלבנדובסקי בשחקנים שיזינו אותו. ולא בפעם הראשונה העונה, ראינו שברצלונה צריכה שחקנים שלוונדובסקי, של ידע להזין אותם. כאלה שיודעים להשתמש בזה שהוא הרבה פעמים יורד אחורה, משמש כמו קיר, ויש לו טאץ' אדיר בכדור, הנגיעה... מושך את הבלמים. בדיוק, מושך את הבלמים, יוצר את השטחים מאחוריו, וגם יודע למסור, לתת את המסירה המדויקת הזו, כמו שהוא נתן אתמול לגבי לגאביזו את המסירה הענקית, לפאטיזו הייתה מסירה הענקית. זוכרים אחד הגולים הגדולים העונה של ברצלונה זה נגד ויה ריאל בחוץ בסר לפדרי, תמיד מקבל את זה גם בחצי תפנית. אומרים תמיד הוא יורד אחורה עם הגב, לא, הוא תמיד בחצי תפנית קדימה כדי שהוא יוכל לתת את הפס לשחקן, ש... לשחקן שמצטרף. אז ראינו את השיתוף פעולה הזה אתמול גם עם uh, פאטי, גם עם גבי, עם פדרי יותר מוקדם העונה, uh, ולבנדובסקי, צריך להגיד את זה, הוא בדרך לפיצ'יצ'י, הוא ייקח די, את הפיצ'יצ'י, מלך השערים של, של הליגה. אבל בברצלונה, אחרי אתמול, הוא גם מלך הבישולים של ברצלונה, okay. ביחד עם רפיניה, שיבח. שזה סוגר, אתה יודע, עוד נדבר מצטייני העונה וכולי בסוף סוף העונה ברמה הרשמית, אבל עוד הופעה אדירה שלו בעיניי. אתה רוצה? אני חושב שירד ממנו הלחץ של הפיצ'יט, שזה הסיפור. אם אתם זוכרים, במשחקים האחרונים, הוא הלך בכוח על השער, הוא היה מתוסכל, הוא כבש שערים מצמקים בהפסדים לריאס סאדאת ולויאדוליד. אבל תראית, הוא לחוץ, כי בן זמה הגיע רק שני שערים מתחתיו, למרות שבן זמה בעונה מאוד פושרת, ששישה מהגולים שלו היו פנדלים, נכון, מול אלמריה, שהוא התקרב, שם בן זמה, ואז לבנובסקי היה במוד שאני עכשיו בלחץ. ועכשיו, כשריאל מדריד השלימה עם זה שאין אליפות, שבן זמה כבר פצוע שוב ולא משחק, אז אתה יודע, יש את הפיצ'יצ'י, המטרה שלו הושגה, וצ'אבי אמר, אנחנו משחקים אחרי שהבטחנו את האליפות בשביל השיאים האישיים של השחקנים, ועכשיו הוא משוחרר להיות יותר, euh, לפרגן לאחרים, וגם אולי לתת לך פרומו, ראינו אותו בטקס הלאורוס של הפרסה השנה בספורט, מדבר עם מסי. אחרי. זה ככה, ואני חושב שמסי לידו, הם ישתפו פעולה במהלכים כאלה. אם אכן מסי יחזור בשאיפה, אנחנו נראה המון מהלכים כאלה, כי לבנדובסקי שחקן מאוד אינטליגנטי, אנחנו לא מדברים על זה הרבה. אבל התנועה שלו חכמה, הוא מפנה שטער, הוא צריך לידו גם שחקנים איי-קיו גבוה, זה מה שהיה לו בברן מינכן. ושוב, לא רק כאלה שיזינו אותו, שזה כשאתה חושב נניח על מסי ופדרי וכאלה, אז אתה אומר, אוקיי, הנה השחקנים שיכניסו לו את הכדורים, או שחקנים מהכנפיים, צריך גם שחקנים שידעו ליהנות. תראה את רפיניה בחצי השני של העונה. זה היה מפתיע אתמול. מה? זה היה מפתיע אתמול באופן יחסי. מה? המסירות של לבנדובסקי, פתאום הוא עושה איזשהו תפקיד אחר, אמרת שהוא התחפש לניאסטה, לניאסטה, זה היה מפתיע, נראה לי יעברו לו כאבי גב. יכול להיות, תשמע, כאבי שמחה יותר גדולים, אבל אני חושב שלבנדובסקי, אתה יודע, זו עונה ראשונה, ליגה חדשה, הרבה צעירים, פרויקט בבנייה. אתגר לא פשוט, אל תשכחו, הוא בא... היו ציפיות ממנו גם. נכון, ואל תשכח שהסיבה המרכזית שהוא בא לברסה זה כי הוא לא קיבל את כדור הזהב ולא זכה להילה הבינלאומית עם כל ההצלחה בביירן מינכן. אז הוא בא להיות במרכז העניינים, עם כל הלחץ סביבו, עם המונדיאל באמצע, עם הפציעות, עם זה שאין לו שום תחליף, ועשה את זה נהדר. צריך לזקוף, אתה הזכרת את זה, כמה שחקנים נהנו ממנו, אז תראה את רפיניה, שבחצי השנה של העונה פתאום... נכנס הרבה לעמדות האלה וכבש משם לא מעט גולים מול סלטה ומול בטיס ו ועוד כמה שערים ומצבים שהוא הגיע מהשטחים של לבנדובסקי פינה כי רפינה התחיל ללמוד אז התיאום הזה שהשחקנים של ברסה הרוויח, הרוויחו איתו העונה אנחנו נראה את זה גם בעונה הבאה את ההמשך מגמה הזאת ותשמע זה עונה ראשונה פנומנלית שלו יכול להיות שחקן העונה מעומד רציני מאוד והמתחרה אולי היינו אומרים, או, או, בתוך הדיונים ככה שעשינו על ברצלונה, יש את טרשטגן, את אתה תמיד נותן לנו את המצב השיאים, מה שנקרא. כן, שתקרה. אז אני אה, צריך להגיד, ברסה אתמול נפרדת מהקמפנו, עם שיא היסטורי בכל 66 שנות הקיום של הקמפנו, ובכל ההיסטוריה של ברצלונה, צריך להגיד, מאז שהוקמה הליגה ב-1929, היא סיימת עונה ארבעה שערי חובה. ב-19 משחקים בבית. בבית מדהים. וואו. שניים של ריאל סוסיידד, אחד מול ריאל מדריד עצמי של אראוחו, ועוד הגול של חוסלו בפנדל אספנל. ארבעה שערי חובה ב-19 משחקים בקמפנור. זה מטורף. אני, השיא הקודם היה חמישה שערי חובה ב-79-80. אה, אני בדיוק באתי לעולם אחרי, באותה עונה. 26 רשתות... 26 uh... רשתות נקיות, שזה משווה את שיא כל הזמנים בספרד של פאק אוליאניו, שוער של הקורוניה. Uh, ואתה uh, יודע, ברסה עכשיו על 18 שערי חובה, שזה שווה לשיא של אתלטיקו ולקורוני, היא צריכה לשמור על עוד רשת נקייה uh, בשביל, וזה לא יקר מול סלטה שחייבת ניצחון בתחתית. מחזור אחרון, אנחנו נדבר על זה בהמשך. Uh, ואתה ואת, יודע, צריך להזכיר, הקמפנו באמת uh, איצטדיון שתמיד נודע בזכות ההתקפה, בזכות ההצגות, שערים. העונה הזו, מצד אחד יש לבנדובסקי, אז בוא, תן לי לשאול את עידו, כי הוא בא מירושלים ולא תמיד נשמע את דעתו. על העונה הזו, אם אתה צריך לבחור אחד, טרשטגן או לבנדובסקי? זו שאלה קשה. או הראוכו. מה זה פה, שאלות קלות? אני אלך על לבנדובסקי. כן, למרות השיאים המטורפים. זה בעיקר בגלל מה שעמית אמר, שהוא בא עם איזשהו... ציפיות, יש, היו ממנו ציפיות, כי הוא בא בתור הסופרסטאר הבא, כי מסי כבר לא, לא איתנו, כאילו, לא בברסה, והוא בא מליגה חדשה, שהיא ליגה יותר קלה מהליגה הספרדית, ולקבוצה שאני מזכיר, היא הייתה במשבר כלכלי חמור, משבר מקצועי חמור, והוא היה, הוא היה חלק חשוב, ב, אתה יודע, בלהרים את האימפריה חזרה למעלה, לפחות באופן חלקי בינתיים. והוא גם כובש המון, הוא הולך להיות המלך השערים בעונה הראשונה שלו נגד בנזמה, שהוא כנראה היה החלוץ הכי טוב בליגה במשך שנים, שהוביל את ריאל מדריד לאליפות אירופה, ואפילו כמעט שוב, ו... והוא... הוא מנצח אותו, הוא מנצח אותו, ודיברת גם על הבישולים, שזה משהו שאני אישית מאוד הופתעתי ממנו. כן, ציפית למכונת שערים. כן, ציפיתי לחלוץ כזה, אתה יודע, קלאסי, שיהיה בעיקר מקדימה, בעיקר יחכה לכדורים מהקשרים המזינים, כמו פדרי ואולי גבי בהמשך, פרנקי דה יונג, ובסוף אתה מקבל את לבנדובסקי, שהוא מלך הבישולים, יחד עם רפיניה. ו ואתמול, אתמול זה היה ממש מפתיע. המסירות, הוא גם... לאורך כל העונה הוא היה יורד אחורה, מנהל את המשחק, לוקח yeah, את הכדור. אני חושב החדור... שהוא קצת נהנה מזה, זאת אומרת, אחרי הרבה שנים בביירן, שהוא היה חלוץ המטרה, מה שנקרא, זה שמחפשים אותו, הוא בברצלונה הוא פתאום נאלץ גם לפעמים, כי, כי שוב, לא תמיד פדרי היה, ולא תמיד היה מי שיזין אותו, ודמבלי היה לפעמים פצוע וכולי. הוא, הוא, הוא כאילו מקבל איזשהו, איזשהו שיפט בקריירה שהוא יכול גם לעשות דברים אחרים. אנחנו רואים אותו אפילו לפעמים מנסה לעבור עם עקבים וכולי, ב-30 מטר מהשאר. כאילו הוא קצת יותר משוחרר ומרשה לעצמו. אני קצת... זה חושב... זה יהיה מסקרן לעונה הבאה. סליחה, עמית. כן, כן. זה יהיה מסקרן מאוד לעונה הבאה, אם מסי יחזור. מסי, בשל השנים האחרונות, אוהב לרדת אחורה ולקחת את הכדור, אפילו בחצי נכון. בחלק מהמשחקים. והשנה כן ראינו את לבנדובסקי יורד אחורה ומנסה להניע את הכדור, כי הוא במשחקים שהוא היה מתקשה לקבל אותם. אז יהיה מאוד מעניין לראות אם לבנדובסקי פתאום יחזור להיות הלבנדובסקי של ביירן, זה שרק מזינים אותו, או... אני לא חושב, זה... אני רוצה להגיד משהו באופן כללי, דו. <coughs> העונה הזו, מה שאני... אחד הדברים שאני הכי אהבתי בעונה זה שהיא שוברת סטיגמות. של שנים, אתה זוכר שמסי שיחק בברסה, אז מה אמרו עליו תמיד, האנגלופילים, בואו נראה אותו ביום שני גשום בסטוק, נכון? כן. אז קזמירו עבר העונה, אחרי שהוא היה רק בריאל מדריד, עזוב את פורטו, אבל היה, הכרנו אותו רק בריאל מדריד. הוא בא לאנגליה, אמרו, אה, בסדר, קשה, אחורי, קשה, פתאום האנגלים מתלהבים, בואנה, שחקן, יודע למסור, יודע לכ... זאת אומרת, פתאום אתה מבין שב שחקן שבריאל מדיד עכשיו הכי אפור הוא במאלס אונייטד השחקן הכי כמעט כמעט הכי נוצץ שם טכניקה בעיטות, כובש שערים כאילו לא ידעו את זה, כי למה? כי תדמיות אבל מי שעקב אחריו ומי שראה את ריאלי יודע אז אותו דבר לגבי לבנדובסקי מי שראה את הבודנסטיר יודע שהוא שחקן נהדר הוא עושה שערים נהדרים הוא, הוא לא, התדמית הזאת שהוא רק מלמעלה מחכה לגולים זה לא מדויק כשיש לו עם מי לשחק, בניגוד לנבחרת פולין, הוא באמת יותר קטן, אבל כשיש סביבו שחקנים טובים, ש... אז, אז לבנדובסקי הוא שחקן נהדר. ו... ושוב, הבישולים, אתה התל... תראה גם במספרים, אתה תראה, היו לו לא מעט בישולים, והוא עשה דברים אדירים עם כל חלקי כף הרגל, אתה יודע, כל חלקי הרגל, הפנימי החיצוני וכולי, ו... ונגעת בזה עוד משהו. בונדסליגה זה הליגה עם הכי הרבה גולים, הליגה הספרדית היום זה הליגה הכי קשה לחלוצים. עובדתית, אלה המספרים. תראה את המספרים, הליגה שהכי קשה לכבוש בה היום זה, זה הליגה הספרדית, אתה יכול להגיד גם אולי הצרפתית, למרות שהיום הממוצעים מדברים. אז יש לך את הפער הזה להגיע מליגה שבה כולם נותנים לשחק, וכחלוץ זה גן עדן, ולבנונסקי רגיל לתת כל עונה 40 גולים, לליגה שמאוד מאוד קשה לחלוצי, ואתה רואה את זה, ודווקא בגלל זה תלך לתת לו עוד קרדיט. יחד עם זאת, אני חושב שזה עונת הפריצה הכי גדולה בברסה זה של הראוחו העונה. היא השחקה שעשתה את ההתקדמות הכי גדולה גם מחוץ למגרש, גם עם המנהיגות שלו ועם הכבוד לסמל, גם תוך כדי פציעה, הראה מנהיגות פויוליסטית כזאת. אחריות הגנתית שהוא לא שיחק, ראינו את ההבדל במשחקים אחרונים, אז גם הראוחו לדעתי צריך להיות בדיבייט שם לגבי שחקן העונה. טרשטגן פתח את העונה נהדר, אבל ככל שהעונה התקדמה, ההגנה של ברצלונה שמרה עליו יותר ויותר. כן, בדיוק, הוא לא היה צריך. הוא השוער עם הכי מעט הצלות העונה בליגה, צריך לזכור את זה. יפה, ופה אתה מקדם אותנו, הישר לזה, כל הזמן מדברים, ההגנה של ברצלונה, לא לגעת בה וכולי, אבל הדברים פתאום, בהקשר חלון ההעברות, נהיים קצת שייקים, אופק זה בשבילך. ועכשיו, המלפפון יאללה. יפה, הפינה האהובה על אופק. כל פעם הוא אומר לי, מה, נדבר מלפפונים, ברצלונה? <laughs> אז אני חייב להגיד, לקראת כל פרק שאני אמור להשתתף בו של ברצלונה, גם בריאל מדריד אני פותח, נוט בטלפון. כותב לי כותרת, פרק מספר כך וכך, בהתחלה זה סיכום המשחק שהיה, בסוף זה לקראת המשחק הבא, באמצע ענייני היום-יום וגם מלפפונים. ואז אני אומר לעצמי, מה עוד פעם נדבר שוב על כל המלפפונים שכבר דיברנו עליהם, אבל ברצלונה, אני הבנתי את זה השבוע, הם כמו צ'אט GPT. <laughs> אתה יכול לכתוב ולבקש רשימה של מלפפונים מעניינים לדבר עליהם השבוע בהקשר של ברצלונה, תוך רגע אתה מקבל אפשרויות חדשות, מרעננות. אתה יודע, שבוע שעבר עשינו פרק, מי חשב בך שג'ורדי אתה קם, ג'ורדי אלבה מודיע שהוא עוזב. אז ג'ורדי אלבה דיברנו, אבל השבוע קיבלנו עוד סאגה לאוסף, וזאת סאגת uh, ז'ול קונדה. צ'אבי אומר במסיבת העיתונאים שהפריוריטי לקיץ זה יורש לבוסקץ לפני מגן ימני אחרי זה קונדה נכנס לשיחה עם צ'אבי ולפי הדיווחים אומר לו שהוא לא רוצה לשחק יותר כמגן ימני הוא רוצה לשחק כבלם, בשביל זה הביאו אותו צ'אבי הבטיח לו שהוא יהיה הצמד עם הראוחו וכולי לפני שנצלול לנושא עצמו עידו, אני רוצה לשאול אותך לבנטל בכללי אנחנו שומעים דוד אלאבה לא רוצה לשחק מגן שמאלי בריאל מדריד קונדה לא רוצה לשחק מגן ימני בברצלונה אתה, אתה, איך אתה עם ההתניות האלה של שחקנים כוכבים, שחקנים ברמה ואומרים, אני בעמדה הזו לא בא לי לשחק. כי אתה יודע, הצד השני, ומה שאנחנו בדרך כלל שומעים זה משחקנים, איפה שהמאמן ישים אותי, שם אני אעשה הכי טוב בשביל הקבוצה. זה... לא, לא, לא. לא אומרים על אבא וקונדה. יש פה גם עניין תקשורתי. תקשורת חיה מהסיפורים האלה. ותקשורת אוהבת שיש את זה. ואתה יודע, מיד שהיה את השיחה, אז יצא, ראינו את הדיווח בעיתונות, ברסה תסכים להצעות של 80 מיליון על קונדה. נכון. אז יש פה לא מעט שחקנים, מה שיפה, אני אוהב את זה שזה שקוף, כי הדברים האלה קיימים, אז יכול להיות שזה לא קורה, ואז יום אחד המנהל הספורטיבי הולך והוא יספר לך מה היה לפני שלוש שנים. כשזה קורה בזמן, באמת, זה מעניין, זה רלוונטי, זה נחמד, אני אוהב את זה, זה קיים בכל מועדון, יש אה, לשחקנים עמדה מועדפת, יש את הפילוסופיה שאומרת, אה, שחקן כמו קמבינגה, ש... הוא, הוא, הוא כאילו בסדר בכל עמדה, אז זה רק בגלל שהוא לא ממש טוב בעמדה מסוימת, אחרת לא היית מוותר עליו שם, אתה מבין מה אני אומר? כי לא היית מזיז את אה, מסי מהעמדה הכי טובה שלו. אז, אז יש גם את הפילוסופיה הזאת, מצד שני אנחנו מאוד מעריכים שחקנים מגוונים, שיכולים לעשות גם את זה, גם את זה. אתה יודע, העמדה של קונדה זה בלוף, כי הוא משחק בלם שלישי. הוא כשבר... לא באמת משחק מגן ימני. הוא משחק אני. בלם שלישי, מי שרואה את ברסה, אה, השחקן הכי התקפי בחצי מהתקפות של ברסה זה עבדה. שהוא משחק קיצוני שמאלי. בלדה. אולי עבדה בענה הבאה. כן, בלדה, בלדה. בלדה, באגף <laughs> <ברף> שמאל, הוא <laughs> כאילו הוא מגן על הנייר, <laughs> אבל הוא משחק מקדימה. וקונדה הוא משחק אחד משלושה בלמים, שהוא לעיתים נדירות עולה קדימה. קודם <laughs> כל, כל, נגיד, קונדה עצמו הכחיש, הוא אמר שהוא נשאר עוד שנה, <laughs> שהוא מבסוט, הוא גם נראה מאוד מחוייך. הוא אמר שהוא לא ביקש לעזור. הוא, הוא נראה מאוד <laughs> <laughs> <okay>, מחוייך. <זהו, laughs> בציוץ שהוא צייץ אחרי כל הבלגן, <laughs> הוא אמר, אני... לא ביקשתי לעזוב, ואני אשאר פה בעונה הבאה, הוא לא הכחיש את עניין העמדה, ואני רוצה לשאול אותך, עידו, אחרי שגם צ'אבי הרגיע ואמר שהייתה שיחה טובה וכולי, ובמקביל גם התחזק את מה שנקרא לפחות על הנייר המועמדות של קאנסלו, שאמורה להיות יותר זולה לעמדת המגן הימני, למשל כמו פויט, האם אתה רואה לקראת העונה הבאה את הפאזל הזה כן מסתדר עם קונדה? כי קונדה יגיד, אני רוצה שיביאו מגן ימני. טוב, בכיר, כי אני לא רוצה לשחק מגן ימני. כי הוא גם, אגב, הוא גם חושב על נבחרת צרפת, הוא אמר מוסגר, ואיפה הוא יהיה בהיררכיה, אם הוא זז למגן, זה גם משפיע. <עכשיו> אבל <עכשיו> השאלה האם <עכשיו> זה באמת יכול להסתדר איתו כבלם, כי ברסה בנתה על הלאו ועל הרעוך או כצמד הבלמים, והופ, קריסטנסן. בדיוק, זה מה שבאתי להגיד, הבעיה זה... בעיה במרכאות, כן, קריסטנסן. כי בסופו של דבר, כמו שאמרת, אמרו לקונדה בו, תהיה צמד עם אראוחו, והיה את הציטוט המפורסם הזה של צ'אבי, אני אהפוך אתכם לצמד הבלמים הכי טוב בעולם, משהו כזה, הבטיחו לו להיות בלם, פתאום הוא משחק מגן אה, ימני, וזה בעיקר בגלל קריסטנסן, כי הביאו את קריסטנסן בחינם. להיות uh, בלם uh, מחליף, למקרה של פציעות, למקרה של uh, עייפות ודברים כאלה, ופתאום אתה, אתה מקבל את אחד משני הבלמים הכי טובים של בר סאונה, כשהוא לא היה פצוע. אז השאלה אם מביאים, נניח שמביאים מגן ימני ברמת הרכב. אני חשבתי לפני הסיפור הזה עם קונדה, קונדה צריך להמשיך להיות המגן הימני הפותח והם צריכים להביא מגן ימני שיהיה הגיבוי שלו באוריינטציה אחרת, התקפי, כדי שתהיה את האופציה לברסה לשחק גם עם מגן ימני תוקף. אם קונדה בא ואומר, למעט מקרים מיוחדים אני רוצה לשחק בלם, ויביאו מגן ימני ברמת הרכב, שוב, סטייל קנסה לא כזה, כן. אז מה, מה עושים עם קונדה? כי מה, אתה פותח את העונה ואתה נותן להר אוכל לשחק עם קונדה? אתה מוריד את קריסטנסן לספסל? אחד מהם יצטרך לרדת לספסל, ואני כן חושב שזה יהיה קריסטנסן, כי בסופו של דבר הוא, הוא גם קצת יותר נפצע, ו... תראה, בסך הכל קריסטנסן הוא כן, אה, אה, הוא, הוא מביא משהו לברצלונה שקונדה, על הנייר, אראוכו וקונדה, זה אמור להיות הצמד של הדור הבא, לא רק מבחינת הגיל. האטלט, המהיר וכולי, אבל קריסטנסן מביא את הסגנון הברצלונאי של הנעת הכדור, של הבלם החכם שקורא את השטחים וחוטף את הכדורים, ולאו דווקא המנטר או המהיר וכולי, ואני חושב שקונדה, זה כאילו לרעתו, אין מה לעשות, אבל לפעמים יש מה שנקרא דינמיקות בחיים. לסלט הזה מגיע גם איניגו מרטינז אולי. נכון. אז בכלל... למרות שאיניגו היה. הוא בטוח ככיבוי, כמחליף, כבוי, כמחליף כן. ולא כשחקן שיבוא נכון. לפתוח בהרכב. אני חושב שקונדה, אם קונדה, הוא בסוף שם, היה יכול לא להגיד כלום, היו מביאים איזשהו מגן ימני, וקונדה כנראה היה ממשיך להיות מגן ימני. הוא זה שבעצם מכריח את המערכת, ואומר, אני רוצה להיות רק בלם, ולדעתי הוא זה שצריך להוכיח. אתה מדמיין להוכיח... אותו בא גורדיולה ועושה לו את הקטע הזה? אני לא יודע, אני, אני מעלה פה תהייה. אני... כאילו פפ, תחשוב כמה, הרי צ'אבי חלק גדול מהדברים, כמו רוב המעניין באירופה, יש השפעה של גוורדיולה, וגוורדיולה כל הזמן משנה תפקודים של שחקנים. לפפ יש גם את ה... אתה יודע, את הפריבילגיה לבוא ולהגיד, מי שלא רוצה להיות פה. נכון, ראינו מה עושה עם קנסלו. עכשיו, בדיוק, וצ'אבי אין לו את זה, הוא לא יכול, אבל אתה יודע, דיברת על זה שאמרו בתקשורת שאתה, סליחה, עמית, אמרת שדיברו על זה ש... אם יגיע הצעה של 90, של 80, אז, י, אז יסכימו לו ללכת. אני חושב שזה תקף לכל... כמעט לכל כמעט לכל, לכל השחקנים, בטח במצב של ברכה. יש כמה אנטאצ'ים. כן, כמעט. כן, ראוחו, לא, פדריק, כאלה, כן. ממש נדירים. כן, אבל כן. קריסטנסן אבל ילך אם תבוא הצעה. ו וזה מה שאמרת, דרך אגב, על התקשורת. הם שומעים שיחה כזאת, הופכים את זה לאיזשהו... מדורה כזאתי, ורק זורקים שמן, ו... כן, אז, ואז קונדה צריך לצייץ שהוא רוצה להישאר. עכשיו, אה, תשמע, אני חושב שקונדה, קודם כל, אתה יודע, יש פתגם... איך אתה חושב שה, שהסאגת קונדה הזאת תיגמר? זאת אומרת, הוא יישאר בסוף או שנגיע? חושב... כי הרי הצעות, אם יהיה פתח... יגיעו הצעות גדולות על קונדה, מאנגליה, קבוצות ירצו אותו. השאלה אם אתה רואה את זה באמת הולך לשור. נכון, צ'לסי רצו אותו, אבל צ'לסי נפלו כבר מספיק. אז לא יודע, צ'לסי גם מחוץ לליגת אלופות, יש להם בעיה, אבל כן, הכסף הגדול באנגליה... איך אתה רואה את הסאגה הזו? אני חושב שהוא יישאר בברסה. אם מישהו יעזוב, זה יהיה קריסטנסן. זאת אומרת, יכול להיות שבסוף התסריט הזה של קונדה בא ומבקש לא לשחק מגן יומני, יביא לזה שקריסטנסן, שה יגידו, עליו כן. נמנף, ואותו נמכור, ניצור את הקונדה הראוחו. פיסר סן יכול נמד. לעבור לניוקאסל כזה ב-70 מיליון, אני או, אני או, אני מסכים עם, או משהו כזה. אני לא חושב לגבי שזה עכשיו. היה צריך לקרות. 30 אני... אולי, כזה. Yeah, כן, 50 או משהו כזה, אבל uh, אני יותר מודאג, כמו שאמרתי לכם, או לא פחות מודאג, ממגן שמאלי. כן. ויש שתי אופציות מדהימות, או יותר אפילו, אבל גיאה. שהוא כאילו האלבע החדש, אבל הוא... הוא בין 28 לגאיה, הוא לא כזה זקן. מצד שני, הוא הקפטן של ולנסיה, הוא... ואתה לא יכול להביא אותו... הוא גם לא יביאו מישהו שיהיה על הראש של בלדה. בדיוק, יש פה בעיה. אבל אוליבן הוא יותר, כמו שאמרנו קודם, היספנול שגם ירדה. אתה אבל... יודע, כל קיץ מדברים על גאיה. כל נכון, קיץ נכון, מדברים נכון. על גאיה, נכון. ויש לי חבר שהוא... שחקן. הוא ספרדי, גר בוולנסיה, והוא עיתונאי. עיתונאי שמדווח uh, על, uh, על קבוצת הכדורגל ולנסיה. וקיץ קודם, שדיברתי איתו על גאיה, הוא אמר לי, אתה לא מבין איך מתייחסים בכלל לגאיה במועדון. הם, הם, הם לא מוכנים לשמוע. כן. הם לא מוכנים לשחרר אותו. מבחינתם הוא הקפטן, מבחינתם הוא נשאר גם שנה הבאה, גם עוד שנתיים, גם עוד שלוש. והם... אתה לא יודע, הדבר המדהים ש... בוולנסיה, שיש להם אקדמיה מדהימה. כן. פטרנה. ומגדלים שם, תקשיב, סוללה של מגנים שמאליים, טוני לטו, חזוס בסקז, הם שניים שהיו המגנים השמאליים של הנבחרות הצעירות של ספרד, צומנו ככוכבי העתיד בעמדה הזו, והיו צריכים למצוא להם תפקיד חדש בבוגרים, בגלל ש מה לעשות, אי אפשר להעזיק את גאיג, גם שחקן מדהים, וגם אישיות ומנהיג וקפטן, אז הם משחקים עם מגן שמאלי, ואז יודעים שיגיעו לבוגרים, יהיה שם מגאי, הם יצטרכו להיות או מגן ימני, או קיצוני שמאלי, מתאימים את עצמם, כן. יש בברצלון... מה עם דימריה לברסה? בואו נתחיל לעשות את זה מעניין. אתה רוצה סלט? אני חושב שדימריה... אתה חושב? אני חושב שדימריה יגיע לברסה. נקשר את זה רגע... מסי צריך חבר. יפה, נקשר את זה. יכחו לו את החברים. להיות במקום קרסקו. אבל לקחו את החברים של מסי. זה לא בדיוק אותה עמדה, נכון? אבל אני לא חושב שאם יביאו... אני חושב שדימריה זה חיזוק טוב, בטח בהקשר של מסי, דיברנו על זה, ואני חושב שהוא צריך להגיע, הוא כרוטציה ביחד עם קרסקו, לא במקום קרסקו. אם זה יהיה עכשיו כנף ימין, יש נניח את רפיניה ודמבלה שנשארים, לא הייתי הולך על כנף שמאל דימריה שהוא בכלל גם לא כנף שמאל ממש. נכון. זאת אומרת, הוא יכול לשחק כנף שמאל. אבל זה חייב להיות עם איזה קרסקו, אחרת אנחנו שוב נחזור לארבעת הקשרים. נשחק שם תקשרים, ו מונדליים, ו אני לא טועה. כן, בדיוק, אני אומר, הוא יכול לשחק בכנף שמאל, וזה יכול להיות גיבוי לא רע בכלל, אבל לא הייתי בונה על זה, כ לא כראשי. זאת אומרת, רק אם קרסקו מגיע וצריך עוד מישהו לכנף, כי כדי שהסכם... Hey, היה הרי, קצר. אתה יודע, אם אתה מאמין, כדורגל זה גם אמונות טפלות ומנהגים, והיה את מאשרנו, כאיש הארגנטינה של מסי תמיד שם, עד שמאשרנו עזב בסוף, אבל עדיין. ואז היה גוורו, זאת אומרת, היה את החבר הארגנטינאי הזה שם, ואתה יודע, היום בברסה יש לך מי ארגנטינאי, אין ארגנטינאי. לא, גם הלכו החברים הטובים, בוסקץ וג'ורדי אלבה. כן. אז, אז בהקשר של מסי, אני רוצה להגיד, קודם כל באופן כללי, בגזרת החיזוקים, למי שלא עקב כי באמת קשה לעקוב, ברצנונה עדיין מחכה לאור הירוק לתוכנית הרכש של ה... מעל הליגה, זה עשוי להגיע השבוע או שבוע הבא, אני חושב שזה לא יידחה כבר מעבר לזה. יכול להיות שפתאום התשובה לא תהיה כן, כמו שכל התקשורת חושבת. אבל זה הכיוון צ'אבי אתמול הודעה, שהם הכינו שתי תוכניות, תוכנית א' למקרה שיש אישור, ואז הם יתחזקו בכל מה שהם רוצים, ותוכנית גיבוי ככה רזה יותר, העזיבה הזו של ג'ורדי אלבא שדיברנו עליה, מפנה הרבה מקום בתקרת השכר, והעזיבה שלו ובוסקץ, אמרנו זה חברים של מסי, אבל זה דווקא יכול לפנות הרבה מאוד אה, מקום בתקרה עבור השכר של מסי, ועל מסי אני רוצה להגיד השבוע שהוא אה, קצת טיזר. אתה יודע, כל השבוע דיברו בברצלונה על ההופעות של קולד פליי בעיר. דיברו על השיר שלהם, על ויבה לוידה וכמה הוא מזוהה עם ברצלונה הגדולה שלפני כמה שנים. קולד פליי אפילו ביקרו במתחם האימונים של ברצלונה, ויום אחרי שמסי לוקח אליפות בצרפת ומעלה איזה פוסט יבשושי כזה של תמונה מהמשחק עם אימוג'י של גביע, ממש חגיגות אליפות. הוא מגיע לברצלונה, להופעה של פליי, במונג'וויק, באיצטדיון שהוא אמור להיות בו בעונה הבאה ביחד עם ברצלונה, אין יותר טיזינג מזה. זה כאילו, אפילו הייתי אומר שזה כאילו אפילו נשמע מתוכנן עם ברצלונה, עד כדי כך. תחשוב, הוא היה קופץ לקמפלוט. יפה, בהמשך השבוע, רביעי וחמישי, יש טקסי פרידה מג'ורדי אלבה ובוסקס, לפי הדיווחים הוא מוזמן. אני לא חושב שהוא יהיה, זה נראה לי יהיה too much. יש משחק פרידה מאינסטה, אל תשכח את העונש שהוא קיבל כשהוא נסע לערב הסעודית, הוא עכשיו מאוד חושש. הוא עושה הכל באישור, הוא לא רוצה להסתבך עם פריז, הוא יודע שבגלל שפר... שהוא יודע לעזוב פריז הכי נוח <תמים> לברסה. גם אם יש עכשיו מסיבת עיתונאים כזאת נניח, לא של ג'ורדי אלבה או בוסקץ, ויושבים כל השחקנים וזה, ופתאום מסי יושב שם. זה, זה, לא, זה לא נראה טוב אם עד אתה... עד שהוא לא חותם על חזרה לברסה, תראה, הוא מודע, זה כמו שתגיד לי, הוא יוצא לרחוב, ו... יש לו מעמד מיוחד. אם מסי בא לקמפנו, כל המשחק יסתכלו וידברו עליו, אף אחד לא ידבר על מה שקורה על הדשק. אז הוא יודע. זה שזעירה הובאה עליו, וזה שאנטונלה אוהבת, וכל פליי להקה אהובהה והכל זה. בסדר, תשמע, אי אפשר להאשים אותו שהוא בא לקונצרט, אבל אתה יודע, אף אחד לא יכול להכחיש את העובדה שהוא בפריז, זה לא טבעי, הקהל שם לא אוהב אותו, אי אפשר להגיד שהוא מאושר שם, בטח ברמת הכדורגל, עם כל מה שקורה עם אמבפה ועם הבוז מהקהל, ועם השייש, אתה יודע, הוא עבר דברים, הוא חוות... הוא רגיל למעמד בברסה, שהוא רק נמצא במקום, הוא כמו משיח, ובצדק. ולכן, תשמע, זה לא, זה לא בגללו שהעניין מתעכב. צריך להגיד, ברסה עם הבעיות הכלכליות ניהוליות, זה מתעכב, אבל... למרות שצריך להגיד עידו שכל הוא פעם... הוא גם ש... לא עזב את ברסה, כי ברסה הזיבה אותו, זה כל גרס... פעם שמישהו מתראיין מברצלונה, הם אומרים שהם מאוד מאוד רוצים, ומוסיפים איזו שורה כזאת בסוף של זה מאוד תלוי במה הוא ירצה. כאילו זה לא ברור שהוא כן רוצה לבוא. כן, כי, כי מסי לא מחפש בעיות, עוד בעיות עם פריז. הוא גם הבוז מהקהל בגלל ליגת האלופות שמאוד התאכזבו, כי בסופו של דבר אה, אלחלייפי, מה הוא, הוא רן לנגד עיניו רק את ליגת האלופות, וזה לא קרה במשך שנתיים עם מסי. נכון, שנתיים? כן. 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 ו... ואז התחילו לשרוק לו בוז, וגם עכשיו הם לקחו אליפות, ובשדה תעופה אה, באו רק איזה שלושה אוהדים. שלושה אוהדים הגיעו לברך אותם על האליפות. זה לא קורה במועדון בריא. וברור שהוא לא מאושר שם. וגם, דרך אגב, חשוב גם לציין שברסה, היא עובדת בפינצטה עם הדבר הזה, בגלל מה שקרה לפני שלוש שנים, שנתיים. והם לא, הם לא קודם כל הם לא יציעו לו חוזה ממשי עד שהם יקבלו את האור הירוק. שגם האור הירוק הזה, זה לא אומר שמסי חוזר. זה אומר שברסה הציגה לליגה תוכני, איזושהי תוכנית כזאתי, ואם היא תבצע את התוכנית הזאת, אז מסי יוכל לחזור. יש לנו עוד דרך ארוכה לשם, ודיברת לג'ורדי אלווה ובוסקץ, אני לא חושב שהוא יבוא, אני מסכים איתך, כי בגלל מה שקרה לו עם, סעודיה, עם הביקור בסעודיה הוא לא... הוא לא מחפש עכשיו את הבעיות האלה עם מועדת פריס. לא יבוא לטקסי פרידה. הוא, הוא, הוא רוצה לעזוב שם בטוב. את זה שהוא רוצה לעזוב כולם יודעים. את זה שהוא רוצה לבוא, לבוא לברצלונה כולם יודעים. וגם בגלל משפחה וגם בגלל ששם נוח לו, והוא לא יבוא. לא יבוא לטקסי. לא יבוא לטקסי. לא, זה חשוב, tabii. כי נתת פה <laughs> כותרת, לא יבוא. <laughs> לטקסי לא יבוא, <laughs> לברסן... לפרק הבא תגיד בטקסי. <laughs> כן, בדיוק. לברסה אני חושב שהוא... הד... הדגש הבא, ש... הדגש שלך של ברסה עונה הבאה יהיה על אירופה. היא צריכה לחזור להצליח באירופה אחרי כל השנים האחרונות. זה נכון גם לגבי פריז, שמה שמפילה את העונה זה אירופה. ואתה יודע, אתה רואה איזה מגמה בכדורגל שאנחנו מדברים עליה כבר עשור, גם באריאל מינכן, יותר ויותר מועדונים, הפוקוס שלהם זה על הצלחה באירופה, שמגדירה את כל העונה שלהם, ריאל מדריד גם זה ככה, בסוף מה אתה תיקח מהעונה הזו, את ה-4-0 של, של סיטי על, על ריאל, מבחינת ריאל, שהסביר להם כמה הם רחוקים כרגע וכמה הם צריכים שינויים. אז, אז אתה יודע, העונה מוגדרת במידה רבה על ידי אירופה בעונה הבאה, וזה יהיה הדגש של צ'אבי לנסות לבנות קבוצה תחרותית, ומסי, מסי במרכז. נסגור את פינת המלפפונים לפני שנדבר על המשחק הבא עם האפקט הקולי שבא לי להשתמש בו פעם ראשונה. <אז> זה, למק... סוגרים פינת מלפפונים, מסתכלים זה. תוך כדי ו... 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 ומנסים כן, ללקט אם uh, היה איזשהו ניוז בזמן שאנחנו uh, מדברים פה בשעה האחרונה. אז הדיווח האחרון הוא, דיברנו על שחקנים שעוזבים, שבהחל מיום חמישי, שאבי יישב עם השחקנים שהוא רוצה להגיד להם שהם לא בתוכניות לעונה הבאה, ומדובר על פאטי, דיברנו עליו, על פראן, על קסיה, ופבלוטורי אלה השמות הראשיים שאמורים לקבל את הבשורה מצ'אבי ממש השבוע על כך שהם לא ימשיכו את פרנטורס מדווח שירצו למכור בין 20 ל-25 מיליון זה הסכום שפחות או יותר הם לא ינזקו ממנו אחרי שהם קנו אותו ב-55 וכולי אבל זה מה שיסתדר להם בואו נדבר לבנטל על המשחק האחרון של העונה בעצם, לעונה הזו, יום ראשון, שעה עשר, בבלה אידוס, במקביל לעוד משחקים שמתרחשים בתחתית, סלטה נגד ברסה, סלטה מסובכת, תקופה מזעזעת, הפסידה לקאדיס אתמול 1-0, רק נקודה מעל הקו האדום, כן. ניצחון ישאיר אותה בליגה, גם תיקו הפסד יכולים, אבל אז היא לא תלויה בעצמה, אלא בוועדוליד, שפוגשת את חטאפה לקרב תחתית ישיר. אין עדיין יחסים בווינר, אבל איך אתה מאמין שהם צריכים להיראות לבנטל? איך אתה רואה את המשחק הזה? ששמע... ברסה צריך להגיד, כבר אין את הפרידה מבוסקט ואלבה, כבר אין את הפרידה מהקמפנו, האם זה יכול להיראות קצת כמו שזה היה נראה נגד ויאדולית? משחק שלא דיברנו עליו יותר מדי, אבל שלקבוצה שזה באמת חשוב לנצח, היא זו שתנצח. גם בויאדולית וסוסיידד, שני משחקים של ברסה, אחרי שהבטיחה את האליפות, שהיריבות היו צריכות את והם לקחו אותה. אז נ נכון ש... ונכון שוויאדוליד היה שם בפתיחה ברצלונה, היו לה קצת מצבים, אבל אין את אותו, גם צ'ווי יודע, קשה למצוא מוטיבציה, אין את אותו דרייב. נגד מיורקה היה לך את המשחק האחרון בקמפנו, הפרידה מבוסקץ ואלבה. זה קרה גם לנאפולי. <אח> <אח> כן, ונכון, וגם קמפנו, כל העניינים האלה, החגיגה הזאת, משחק בית אחרון. ברסה בלי מוטיבציה. אני אזכיר לך מה היה המחזור האחרון אתמול של מאצ'סטר סיטי שהפסידו לברנדפורד, של נפולי שעשו תיקו בבולוניה. אגב, התוצאות האלה גרמו לזה שברצלונה כרגע, יש לה את המאזן הכי טוב מכל האלופות. אם היא מנצחת, לא אז זה הכי הרבה יותר, yeah. יותר yeah. מסיט. נכון, סיטי. נכון, סיטי עם 89, ברסה 88. אבל, להיות... אבל לפי כל הבלדת... אני חושב שזה הולך לתיקו, כי תיקו אמור להספיק לסלטה ויגו. סלטה אם ויגו... היא כבר למנצחת. גם אם ועדולית תנצח, אתה יודע, בשביל שסלטה תירד עם תיקו, צריכים לקרות כמה דברים. יש לה 40 נקודות, יש שם כמה קבוצות מסובכות, גם על מריה שיכולה להפסיד להספניה. אני חושב שתיקו אמור להספיק להם, ויהיה פה תיקו, כי א', סלטה בתקופה מזעזעת, נראית רע, עם ניצחון אחד ב-11 מחזורים, וגם הניצחון הזה היה על אלצ'ה, וזה היה בקושי. תוצאות נוראיות, הפסידה חמישה ושישה מחזורים אחרונים. <אח> ויאגו אספס אגב יוצא... אספס קצת... יוצא, יוצא על המועדון? יוצא על המועדון. אמרתי בקיץ ואמרתי בינואר שאין מספיק איכות ולא הקשיבו לי, ו... והנה אנחנו כאן. בדרך כלל, התחושה שלי לקראת המשחק הזה, כשיש אה, סלטה ויגו, שני דברים שכמעט תמיד קורים בשנים האחרונות בסלטה ויגו. האחד, זה שכשהיא פוגשת את ברצלונה, בעיקר בבלאידוס, נכון? שזה היה עם הגנה אחרת. אבל היא טובה, והיא התקפית, והיא כובשת. ודבר yeah. שני שקורה בשנתיים האחרונות, זה שיאגו אספס מציל אצל טוויגו, הם נותנים חצי עונה טובה ראשונה, ואז מדרדרים בחצי השני, יאגו אספס מגיע כמה מחזורים לסוף, נותן שער שניים שלושה ומשאיר אותם. אז yeah, עכשיו אנחנו... נגד ברסה הוא כזה רונלדיניו פריים. וזה... Okay. נגד ברסה, תשמע, אתה את יודע, אנחנו לא מדברים על זה, כי זה לא בין זמא וריאל וברסה, אבל אחד הנקודות העונה זה ירידה. של יאגו אספס, 12 שערים. היינו היתר... רגילים לראות ממנו יותר באזור ה-20, הוא לא יהיה אה, פתא פרס פטאפרסטל מוסרה, שהיה כמעט על שמו בשנים אה, קודמות אה, מסוימות, והשנה הזאת הוא לא קרוב לשם. אה, הוא גם קצת פצוע עכשיו. הוא קצת פצוע, הוא לא יציב, הוא, הוא הולך ודועך ככל שעה נמשכת, כי הוא פתח אותה טוב, וזה גם מדאיג מבחינת העונה והבנייה שלה. אה, סלטה ויגו, מי שלא יודע, היועץ המקצועי שם, זה המנהל המקצועי של פריס סן ג'רמן, קמפוס. היה פורטוגלי, שהוא מקורב מאוד לקרבליאל, המאמן שהגיע באמצע עונה. אז כן, תראה, לא... אז אתה רואה את זה הולך לתת לך את הנחשה ווינר, או דניאל חזיר. אתה יודע, יש פה, הווינר, לא רצים, יש פה אבל... גם את הפיקנטריה של דני סוארז, ש... שבגלל שיש לו אותו שוחק כמו איזה שחקן צעיר, שככה ש... ש... עזב ל... לריאל מדריד לילדים, אז העיפו אותו מהמועדון, הנשיא של המועדון, ובעצם זה גם כן עזר לקבוצה להסתבך. אז, ואל תשכח את כל הקשרים, שחקני עבר, מאמני עבר, אוסקר ואונסואה ועוד ועוד חבר'ה שהיו בברסה והיו בסלטה, חווי גלן שהיה מועמד לברסה. קיצור, יש פה פיקנטריה, סלטה צריכה להישאר בליגה, היא תישאר, אבל לא בצורה מרשימה. יפה, עידו לסיום, דיברנו פה הרבה מאוד על, על פרידות. אתמול שהיו בקמפנו, מהקמפנו עצמו, בוסקץ, ג'ורדי אלבה, גם ג'ורדי קרויף אגב, ש... שנפרד מברצלונה, הייתה עוד פרידה אחת משמעותית לברסה, וזה מאספניול, שיורדת לליגה השנייה, אפשר לקרוא לזה הדובדבן שבקצפת מבחינת האוהדים? אתה יודע שהייתי שלוש פעמים ב-RCD של אספניול? בתור מה? בתור אוהד ברסה הייתי שם, שלוש פעמים. <laughs> במש... במשחק של ברסה אני מקווה. לא, במשחק של אספניול. של אספניול. הלכתי לראות משחקים של אספניון. תראה. האמת אחלה אצטדיון ומינהרד שחקנים. ההיסטוריה של ברסה והיספניון, היסטוריה חמה מאוד, כל דרבי שם זה הר געש. אוהדי ברסה לא, לא נוסעים לשם בכלל, כי יש שם פחד ממשי של מכות, ואפילו מעבר למכות. ובטח, בטח מה שקרה העונה ב-RCD, שהאוהדים התפרצו וניסו ממש ככה להרביץ שם לשחקני בר, eh, ברסה ולצוות המקצועי, אז בטח שאנחנו שמחים עוד יותר, הרי הם ירדו ליגה לפני כמה שנים, יכול. וחזרו, ואתה יודע, לפני כמה שנים לא... דיברנו על זה, אבל לא, לא דיברנו על זה באיזושהי שמחה כזאת פנימית, והשנה, דווקא בגלל מה שקרה שם, לקחנו שם אליפות, והם ירדו ועשו בלגן. איך תיקחו אליפות בלי אספניול בליגה? <laughs> <laughs> עשו בלגן, ואנחנו שמחים פי עשר על, על זה שהם יורדים לליגה השנייה. <laughs> אני צריך להגיד שהאספניול, היא, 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 באופן כללי, היא מועדון גדול, היסטורי גדול, האיצטדיון מצוין, הרבה אוהדים שבאים. אבל העובדה שזה, מדברים על זה עכשיו גם בוולנסיה דיברו על זה, שוולנסיה אחרי הסיפור עם ויניסיוס קיבלה מיד עונש סגירת יציאה וקנס וכולי, ועונש לאספניול על אחד הדברים הכי נדירים שראינו אי פעם, ששחקנים חוגגים על הדשא ואוהדים פורצים כדי להרביץ להם, אין עדיין בכלל ענישה אז אתה יודע, קרא לזה קרמה, קרא לזה איך שאתה רוצה, ואני רציתי שאספניול תישאר, כי אנחנו רוצים את הקבוצות הגדולות, עם ההיסטוריה והאיצטדיונים היפים וכולי. זה סוג של עונש שהם קיבלו הירידת... כל דרבי חם יהיה דרבי ידידותי עם ג'ירונה, מהפתעות העונה, וזה, אתה יודע, ג'ירונה פה נכנסה לנעליים של אספניול נחמדת על אירופה. מה זה, בעונה פנומנלית וקבוצה נהדרת וכיפית. אבל uh, כן, חיים בלי אספניול, קשים מאוד. אנחנו נצ... נאלץ uh, ככה להיות, uh, להסתדר בלעדיהם. וכן, ברסה, העונה הבאה לא תהיה אלופה, אבל יש לי הרגשה. כן, זה היה, כבר אתה נותן תחזית, אנחנו עוד לא יודעים אפילו איך תראה. בגלל המונג'ואי. כן, אתה uh, יודע, מסי בא, הם uh, התרכזו באירופה. אגב, אתה יודע מה הגול האחרון בבעיטה חופשית? של ברסה? של מסי. נגד ולנסיה. כן, 2 במאי 2021. טוב, אולי אולי במחזור. אתמול לבנדובסקי נעץ במשקוף. כן, התקרב. אולי נגד סלטה ויגו. לבנט עלידו, תודה רבה לפניכם. אספס עיבדת לצד השני. אספס יש סיכוי יותר טוב. כן, יש יותר סיכוי לחופשית של אספס שתלך פנימה מאשר של ברצלונה, זה נכון. אז תודה לכם חברים, תודה לכם בבית או איפה שאתם נמצאים. שהאזנתם, אנחנו נשתמע. בפרק הבא.